גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום יש גננים בחוץ, יש רעש, ג'אנגו נובח, יש כאן בלגן, יש כאן אקשן, אין הרבה זמן, הילדים בבית, עוד מעט יש זום, אתם יודעים איך זה. אבל בכל זאת רציתי לעשות היום מדריך איפור, הרבה זמן שלא עשיתי ממש מדריך, עם הסברים וכולי. קיבלתי לא מעט בקשות בזמן האחרון לעשות עוד מדריך עם הפלטה שלי, The Game Changer של AWB. אני אגיד לכם את האמת, אני לא עושה הרבה סרטונים עם המוצרים שלי, פשוט כי אני לא רוצה שאנשים יגידו את רק מנסה לשווק את המוצרים שלך, אבל אני רואה שבכל זאת אתם קונות את זה ואתם רוצות מדריכים ממני, אז אם יש לכם את הפלטה אני חושבת שממש תאהבו את המדריך היום, ואם לא זה גם בסדר. אם אתם שמים לב יש כמה דברים שונים אצלי היום, אני רציתי ככה לקחת את ההזדמנות לפני שאני באמת הולכת למספרה, כי תראו, אומייגאד, תראו איזה שורשים, זה מטורף. רציתי לעשות סרטון שהוא קצת יותר מיועד לבנות כהות יותר ממני ועם עיניים בצבע חום, כי אני יודעת שבמהלך השנים כולם מבקשים ממני לעשות מדריכים כאלה. העניין הוא שאני שמתי שיזוף מלאכותי, כמו שאתם רואים, של סנטרופה, גם על הגוף וגם על הפנים, וכשאני שמתי בעצם את השיזוף המלאכותי על הפנים, אתם יכולים לראות שפתאום זה הכתים לי את הפיגמנטציה שכבר הרבה זמן לא כל כך ראו, פתאום רואים את זה יותר, אז זה מבאס. שמתי עדשות בצבע חום בעיניים, אבל זה לא ממש הפך אותם לצבע חום, זה הפך אותם למין צבע ירוק חום מוזר כזה. אנחנו ננסה להשתמש בדמיון שלנו כמה שאפשר, ותדמיינו אותי כהה יותר עם עיניים בצבע חום ושיער יותר כהה מבדרך כלל, ו-let's do this. הרגע הנחתי את כל הטיפוח על עצמי, אז אני מרגישה שזה עוד כבד מדי על האור שלי לקבל עכשיו ממש פריימר, אז אני אשתמש פשוט בפריימר וואטר של סמשבוקס. זה מכין את האור נהדר להנחת מייקאפ, אם לא בא לכם על פריימר או משהו כזה, או הרבה פעמים בקיץ שעכשיו אנחנו נכנסים לתקופה חמה יותר, פריימר יכול קצת להכביד עלינו. לגבי מייקאפ, אז אני צריכה בעצם להתאים את הגוון מייקאפ שלי היום למה שקורה בפנים ובגוף. הדרמה בלנד של וישי זה מייקאפ שאני מאוד מאוד אוהבת, כי הוא מלא בכיסוי, הוא גם מאוד מט, והגוון הזה 25, ממה שזכור לי הוא קצת כהה לי, בואו נראה אם הוא כהה מספיק כדי להתמודד עם השיזוף. אז נשים טיפונת כאן, ואני שמה ממש קצת כדי לבדוק קודם. זה עדיין יותר מדי בהיר. מה נעשה? טוב, אני אכנס למזוודת איפור שלי ואני אקח מייקאפ מקצועי, שאני לא משתמשת על עצמי בדרך כלל. מהתיק איפור המקצועי הוצאתי את ה-L'Oreal True Match בגוון 6N Honey, ובואו נראה אם זה לא כהה לי מדי. ולקחתי את ה-True Match כי בכל זאת לא בא לי עכשיו לשים כל מיני אסתי לאודר דאבל וויר על הפנים וכולי. בואו נראה. אוקיי, זה עובד, אני בשוק שהגוון הזה מתאים לי, זה פשוט עזוי כי זה גוון באמת הרבה יותר כהה ממני. אם יש לי באמת טיפ לכל הבנות שמעוניינות לעשות שיזוף מלאכותי, שימו לב שאתם חייבות להצטייד במייקאפ בגוון של השיזוף. זה מאוד מאוד חשוב, ומה שאפשר לעשות זה שאפשר באמת לקנות מייקאפ אחד בגוון בהכי כהה שלכם מבחינת השיזוף, ומייקאפ אחד בגוון שלכם, וכל פעם בהתאם לאיך שהשיזוף בעצם יורד, כי אתם יודעים, אתם לא נשארים נורא כהים במשך 3-4 ימים, מתישהו זה מתחיל להיות דהוי יותר, אז אפשר פשוט לערבב בין שני הגוונים וכל פעם להגיע בדיוק לגוון שאתם נמצאים בו באותו יום. אני פשוט עשיתי שיזוף מאוד אינטנסיבי, כמו שאתם רואים. הנה אני שזופה עם מייקאפ, ואני לא אשקר, I'm living for this. אני ממש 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 אוהבת להיראות שזופה, אני פשוט לא אוהבת להשתזף בשמש, ולכן אני עושה את זה עם סנטרופה. נראה לי אני פשוט אעשה את הגבות שלי אוף קמרה ככה מהר. אני לוקחת עכשיו בסיס לעיניים כדי פשוט לתת מין בסיס חלק כדי לבנות את הצלליות מעל. זה גוון שמתאים לי כשאני בגוון הרגיל שלי, כמו שאתם רואים, אני מאוד מאוד לבנה בדרך כלל,
אבל זה לא כזה נורא, כי אני הולכת להשתמש היום גם ככה בצבעים די קיים, אז זה הולך פשוט לחסות את זה, אז הכל בסדר. וכמו שאתם יכולים לראות, הילדים ברקע מדברים, בחוץ שם, הם אוכלים ארוחה, אבל אני אמשיך, גם אם אתם שומעים אותם, סלחו לי, the show must go on. אחרי שהנחתי את הבסיס על העיניים, אני לוקחת טיפונת פודרה, זה של Laura Mercier, אחת הפודרות האהובות עליי, עם מברשת גדולה ומאוד אוורירית, זה the high there, בעיקרון מברשת שלא מיועדת בכלל לעיניים, ואני לאט לאט פשוט מפדרת את כל מה שקורה כאן. אם אני לא אפדר את זה, אז חלק מהצלליות הכאות פשוט יתפסו לזה ויהיה מאוד מאוד קשה לטשטש אותם, ועכשיו זה מין קנבס נקי, חלק, יבש, יהיה לי קל לטשטש, להניח וכולי. הנה הפלטה AWB The Game Changer, במקרה ואתם לא מכירים, זו הפלטה שלי. יש כאן 15 גוונים, חלק מטים, חלק שימרים. המחשבה שלי מאחורי הפלטה זה היה כדי להנגיש איפור לבנות או נשים שרוצות ואוהבות לשחק עם צבע אבל מפחדות, לא כל כך יודעות איך, ולכן כל הפלטה הזו היא בעצם בנויה עם שוני של רמת פיגמנט בין כל צללית לצללית, כדי שהצלליות שיהיו צריכות להיות פיגמנטיות כמו אלה השימרים הצבעוניים יהיו מקסימום פיגמנט כדי שתקבלו פאנץ' של צבע, אבל כל הגוונים האלה הם יותר במחשבה של טשטושים והנחה וכולי. ואפשר בהחלט לבנות לוק שהוא רק מהגוונים היותר ניטרליים. זה מה שאני הולכת לעשות היום. ברמת העיקרון, בנות שיש להם גוון אור שזוף יותר ועיניים בצבע חום, תמיד אתם תשמעו את ההמלצה שתלכו על כחול וסגול, אלה גוונים שתמיד מחמיאים. אני לא מסכימה, אני חושבת שאלה גוונים שדווקא לא תמיד מחמיאים, והרבה פעמים יכולים לראות מאוד מיושנים. ודווקא הגוונים הניטרליים יותר הם גוונים שהרבה הרבה הרבה יותר מחמיאים לכולם, לא משנה מה תת הגוון שלך. זאת אומרת, גם אם את קאה, יכול להיות שיש לך תת גוון קטמטם יותר, יותר ורוד יותר, יותר צהוב יותר, ולכן המשחק הזה עם הכחולים והסגולים יכול להיות טריקי. אני שמתי בעצם גוון אחד שהוא בעצם משתנה בהתאם למה ששמים לידו, לפעמים הוא נראה כחול יותר, לפעמים הוא נראה סגול יותר, ולכן זה גוון שבהחלט יכול לעבוד עם כמעט כולם, אני חושבת עם כולם. אבל היום אני לא הולכת להשתמש בכחול, אני רוצה לעשות משהו שאני יודעת שהקהל שלי מאוד רוצה לראות, לוק עם גוונים ניטרליים. אני לוקחת קודם כל מברשת The Crease Wiz, מברשת לטשטוש בשקע, ואני לוקחת את הגוון הקטמטם במרכז הפלטה. אז כמו שאתם רואים, הגוון בהחלט מלא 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 פיגמנט, אבל תראו באיזה קלות אני יכולה לטשטש את זה. באנגלית אומרים diffuse, זה כאילו לפזר את הצבע ברמה הכי מושלמת כדי שלא יהיו כתמים, כדי שזה באמת יהיה טשטוש ברמה הכי גבוהה שאפשר. אני מניחה את רוב הצבע באזור החיצוני כאן של העין, ואז מטשטשת כלפי פנים, ולוקחת את הטשטוש שלי די גבוה, כי אני רוצה כאילו להגדיל את העיניים שלי להראות שיש הכי הרבה שטח חפף שאני יכולה. אני עוברת עכשיו למברשת קצת יותר קטנה ומדויקת, זאת ה-Finally Faux, היא גם שטוחה. זאת מברשת שאני מאוד אוהבת להנחה וטשטוש באזורים קצת יותר קטנים. אני לוקחת את הגוון החום הזה, כי החום הזה בעצם התת גוון שלו הוא חם יותר, אתם יכולים לראות, והוא משתלב לי מאוד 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 יפה עם הכתום. אז אני לוקחת אותו, וזה גוון פיגמנטי אז צריך קצת להיזהר, אבל אני בעצם מניחה את זה בחלק החיצוני של העין כאן. ובגלל שאני רוצה לתת מראה מורעם לעיניים שלי, אתם יכולים לראות שאני עושה את זה במין סוג של זווית אלכסונית, מניחה, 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 ואז עם השאריות אני מטשטשת לתוך השקע ולתוך הגוון הכתום שהנחנו לפני. נעשה את אותו דבר בצד השני, אז אני קודם כל מניחה ואני מטשטשת כלפי מעלה. לא לחשוש לקחת את הזמן, זאת אומרת יש דברים שזה בסדר ואפילו רצוי לקחת עוד דקה ולעשות את זה לאט וכמו שצריך. וכשאני בעצם משתמשת בגוונים הקיים, זה הזמן שלי כאילו להגיד, אוקיי רגע, אני חושבת על כל הנחה, על כל מיקום,
ואני עושה את זה לאט וכמו שצריך. אני לוקחת עכשיו מברשת גדולה יותר שהיא פשוט מיועדת לטשטוש בלי עוד חומר, זה הביג פלאפי, ואני ממזגת כאן את המעבר בין הגוונים בשקע כמה שאני יכולה, ואתם רואים איך כבר זה נראה הרבה יותר סימלס, הרבה יותר מקצועי. אם אני מרגישה שנגיד נכנסתי יותר מדי או שזה לא בדיוק שווה, אין בעיה תמיד לקחת טיפה מקונסילר או מייקאפ או מהבסיס שהשתמשתי בהתחלה, טיפה על מברשת. אני משתמשת אגב בבייבי ביי ביי, ואני שוב פשוט מנקה את האזור. זה גם מכין את את הבסיס עוד פעם להנחה של צבע בהיר יותר באזור הזה. אתם זוכרים שכשהצגתי לכם את הפלטה בפעם הראשונה אמרתי לכם שיש סיבה לצורות והנחות איך שבעצם הצלליות מוצגות כאן? עשיתי את זה בעצם שנוכל לדעת איך להשתמש בעצם בגוונים. זאת אומרת, זה יכול להיות לוק, זה יכול להיות לוק, זה יכול להיות לוק, זה יכול להיות לוק. והיום אני הולכת להדגים לכם שלישייה שבעיניי היא פשוט מנצחת לעיניים בגוון חום, אבל לא רק, כמובן לכולם. אבל זה באמת השלישייה הזו של כמו שעשינו, עשינו go to, עשינו snatched, ועכשיו אנחנו לוקחים את on fleek. On fleek זה גוון שאני חושבת בין האהובים בפלטה. אני מקבלת כל כך הרבה תגובות על הצללית הזו בעצם, שכולם אומרים לי שזה הפייבוריט שלהם. אני לוקחת את זה עם אותה מברשת, ה-finally foe, לא בא לי ללכלך יותר מדי מברשות, ואני פשוט מניחה את זה כאן מעל כל שער האפף, איפה שלא אנחנו בינתיים צללית. הצללית הזו היא מבריקה והיא יכולה לתפוס מראה חום, מראה אפור, מראה סגלגל. זה בעצם גוון שבאנגלית קוראים לו טופ, ואני חושבת שאין כל כך הגדרה כמו שצריך על הגוון הזה, כי כשאני הסתכלתי בגוגל טרנסלייט ראיתי פשוט חום, אפור חום, זה כאילו הגוון, ככה הם קוראים לזה, אפור חום, אבל באנגלית ממש יש איזה שם משלו וקוראים לזה טופ, וזה טופ עם מעט שימר, והצללית הזו בעיניי היא באמת אחת המוצלחות, ואם נגיד אני מניחה את הצללית הזו עם זה, זה תופס מראה הרבה יותר סגלגל. אז השלישייה הזו בעיניי היא שלישייה מאוד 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 טובה לעיניים בגוון חום, וגם השלישייה הזו. זאת אומרת, אפשר לעשות גם ככה וגם ככה. אני מתה על זה כמו שזה, ובאמת ליום יום קצת מסקרה וביי, אבל אתם מכירים אותי, אני רוצה להראות לכם איך אפשר לקחת את זה לעוד טיפה. לא מוגזם, אבל באמת עוד טיפה. אוקיי, נגמרה לי רגע הסוללה, אז אני לא יודעת איפה נעצרתי, אבל אני חושבת שפה, בזה שהצגתי את הגליטר גלו של Too Faced, שזה בעצם דבק שמדביק צלליות או נצנצים על האפף. שוב, לא חובה, אפשר לגמרי להשפריץ את האצבע עם קצת פיקס פלאס או קצת מים, אפשר גם בלי, אבל אני אוהבת לוודא שבאמת הנצנצים לא נופלים ופשוט נשארים שם, אז אני לוקחת טיפה עם האצבע ותופחת ממש מעט על האפף. ועכשיו אני באה עם הגוון המהמם הזה שקוראים לו קירה קירה, שזה בעצם פשוט נצנצים זהובים כאלה. אני לא רוצה את זה אטום, אז אני מורידה קצת על גב כף היד ואני מדביקה קצת מעל כאן, ותראו איך זה מוסיף ללוק בעיניי. פשוט הופך את זה להרבה יותר ערב, נגיד אם אתם רוצים באמת שהלוק ייקח אתכם לערב, אז אפשר בהחלט, נגיד אפשר לעשות את הלוק מתחת ליום, ואז אם יש לכם איזה משהו בערב, לבוא לתפוח את זה מעל ובום, ביי, יש לכם משהו הרבה יותר מיוחד, הרבה יותר זוהר. אין לי פה עיפרון שחור, אז אני אעשה את זה עם ג'ל. אני לוקחת טיפה אייליינר ג'ל עם מברשת The Pinpoint, ובעצם אני הולכת לתחום את קו המים העליון, ואני חושבת שאתם יכולים לראות איך כבר רק השינוי הקטן הזה הופך את זה להרבה יותר שלם המראה, אם אתם יודעים מה אני מתכוונת. הרבה פעמים אנחנו באים ופשוט שמים מסקרה ואז רואים את האור הזה מבצבץ ממתחת וזה לא נראה גמור לגמרי. והמברשת הזו, The Pinpoint, היא באמת פשוט מושלמת בשביל זה. אני הולכת לקחת את השאריות ואני פשוט מריצה את זה על קו הריסים התחתון באזור החיצוני של העין,
רק טיפה כדי לתת פה קצת הגדרה באמת לעין. זה נותן באמת מסגרת וזה לא מקטין את העין, ההפך זה מגדיל את העין, כי אנחנו שמים את זה על הריסים ולא על קו המים הפנימי. אני לוקחת עכשיו את המברשת, the sharpened pencil, מברשת קטנה, מברשת עיפרון, וקצת מהגוון הזה lit, ואנחנו נעשה הערה כאן באזור הפנימי של העין. לעוד קצת glam and glow. ובגלל שיש לי כל כך הרבה מנצנץ על האפף וכולי, אני רוצה פשוט לקבע את עצם הגבה עם משהו שהוא מט. אני לוקחת את בייק ושילוב קצת של on point, כי אני שזופה יותר היום, אז יכול להיות שבייק לבד יהיה לי בהיר מדי, אבל קצת של השילוב של שניהם כאן, כדי באמת להשלים את המראה, שהכל יראה עשוי ב-100%, כי לפעמים שאנחנו שוכחים את האזור הזה, זה נראה כאילו, לא מספיק, לא מספיק גמור, you know what I mean? אז אני לוקחת עכשיו פשוט ביג פלאפי ומטשטשת את המעברים. אנחנו נעגל ריסים ונשים מסקרה. אני לא יודעת אם אני אניח היום ריסים מלאכותיים, כי בא לי שתראו לוק שהוא באמת פרקטי לכולם, ואני יודעת שרוב האנשים שעוקבים אחריי לא באמת מדביקים ריסים לעצמם. A nice big curl. למאסקרה אני משתמשת בלוריאל טלסקופיק האהוב עליי. למאסקרה, אם יש לי באמת טיפ, זה להיכנס צמוד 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 לקו הריסים, לחכות שנייה ולאט לאט לזגזג עם המברשת הלוך חזור, כדי להרים את הריסים כמה שאפשר. אני באופן אישי לא כל כך אוהבת עם הריסים שלי מסקרות שהן מאוד מאוד מנפחות את הריסים, אלא יותר כאלה שמעריכים ומפרידים. בגדול, מה שלרוב קובע איזה סוג מסקרה אנחנו אוהבים, זה איזה סוג ריסים יש לנו מלכתחילה. נגיד בנות שהן כאות, נגיד מעדות כמו מרוקאיות, תימניות וכולי, או עיראקיות, פרסיות, בנות שיש להן באמת שיער הרבה יותר עבה, אולי מטולטל וכולי, אז הרבה פעמים הריסים שלהם הרבה יותר עבים ומלאים, ואז על ריסים כאלה מאוד מאוד מחמיא להשתמש במסקרות שהן עם הרבה הרבה ווליום, עם הרבה הרבה נפח. הריסים שלי הם ריסים מאוד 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 דקים, ולכן כששמים מסקרה עם הרבה הרבה נפח, הפורמולה כבדה, היא מכבידה על הריסים שלי והיא פשוט מפילה אותם. אז זה בדרך כלל למה יש אנשים שאוהבים ריסים כאלה, מסקרות כאלה, ולמה יש אנשים שאוהבים מסקרות כאלה. אולי אתם שומעים, אבל עוד שנייה הילדים כבר לא ייתנו לי לצלם, אני כבר שומעת שהם סיימו לאכול והם מתחילים להיות anxious. אז נמשיך הלאה ישר לקונסילר. אני משתמשת ב-MAC Studio Fix 24 Hour Smooth Wear Concealer בגוון NW24. וזה מצחיק, כי בדרך כלל זה גוון שהוא הקורקטור שלי, והיום בגלל שאני שזופה, אז זה יהיה הקונסילר, ויש מצב שהוא אפילו בהיר מדי. למתחת לעיניים אני משתמשת ב-Bye Bye Under Eye, ובתפיחות מטשטשת את הקונסילר הזה היטב, ואני חושבת שהגוון עובד טוב. וכאן בסוף אני יכולה ממש בקלות לתת מין ליפט כזה. הסיבה שאני משתמשת עכשיו במברשת ולא בספוגית, זה בגלל שהנחתי את המסקרה, אז אני רוצה לדייק פה, ולפעמים עם ספוגית זה קצת יותר קשה, אז אני משתמשת במברשת, אתם יודעים, אני ייצרתי את המברשת בדיוק בשביל זה, בשביל לטשטש מתחת לעיניים, ולכן זה עובד לי נהדר. אני יכולה להמשיך עם זה כאן, או שאני יכולה לעבור לספוגית, זה לא באמת משנה. אני לוקחת שוב את הלורה מרסייה לוס פאודר בגוון טרנסלוסנט. אני חייבת כבר עוד אחד, זה כמעט נגמר. זה נראה לי הפודרה השישית בערך של זה שיש לי. אני לוקחת את המברשת ה-BBP ואנחנו נפדר את כל הפנים. אתם יכולים לראות שעדיין רואים את הפיגמנטציה הזו שתקועה מתחת בגלל השזוף. אם הייתי רוצה באמת להסיר את זה, יכלתי לשים על זה קצת קורקטור קטמטם ולהיזהר יותר ולפדר את זה בעדינות, אבל
לא כזה משנה לי, כי היום הפוקוס של המדריך מבחינתי זה העיניים. אני לוקחת טיפה מהגוון hit pan, זה הגוון החום הפרפר בהיר יותר, עם מברשת קטנה, זה ה-sharpened pencil, ואני פשוט הולכת לשים את זה כאן מתחת, כדי לשלים כאן את הטשטוש הסופי האחרון. רק שזה יהיה קצת יותר מושן כאן מתחת, כי כשהנחתי רק את השחור, את האייליינר ג'ל ואת המסקרה, פתאום זה נראה לי כמו פס חד מדי. אז כדי שזה יראה יותר מטושטש, יותר מאושן כזה, אני פשוט משתמשת בזה, ובעיניי זה פשוט נראה יותר רך. זה ממש ממש בקטנה, אבל עושה הבדל גדול לפי דעתי. אני לוקחת את ה-Butter Bronzer של Physicians Formula, אחד הברונזרים האהובים עליי ever, שלצערי לא ניתן לקנות אותו בארץ, אבל אפשר להזמין Physicians Formula מ-iHerb, וזה מגיע לארץ, והמברשת The Huge Brush, ואנחנו, כאילו אני שזופה, אז זה לא שאני צריכה פה יותר מדי, אבל אני הולכת פשוט לעזר בברונזר כדי לעשות את הפיניש האחרון בין המייקאפ והקונסילר והכל, במיוחד היום בגלל שאני באמת לא בגוון הרגיל שלי, אז כדי לוודא שהכל נראה מעולה, כי גם נגיד אוזניים, תראו, לא שיזפתי את האוזניים שלי, אז רואים את זה. לא עשיתי הצללה, צריך? Where's my chiseler? טוב, אני לא מוצאת את הצ'יזלר שלי, אז אנחנו ניקח את המברשת של מק ה-168, שהרבה יותר פלאפית, וקצת יותר קשה לעשות עם זה הצללות, אבל בסדר, אני אסתדר. נגיד באף, המברשת הזו קשה, באף מאוד, אבל הנה, I did it. לסומק, אני רוצה באמת להמליץ לכם על סומק שמחמיא מאוד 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 לבנות שזופות יותר, זה Illuminating Bronzing Powder של בובי בראון בגוון אנטיגווה 2, הם קוראים לזה ברונזר, אבל תכל'ס זה סומק, והוא מאוד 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 יפה לבנות שיש להם שזוף, כאילו הוא משלים את השזוף, אני שמה אותו פה גבוה, תראו זה יפה. ואפשר גם טיפונת על האף וטיפונת כאן, אם רוצים עוד יותר את המראה השזוף הזה של הקיץ. לשימר אני הולכת להשתמש בשיתוף פעולה של אמריזי עם אנסטסיה. לפני שנה הייתה דרמה ענקית סביב זה, שאני אמרתי באחד הסרטונים שאני לא אוהבת אותו, ואנשים פשוט יצאו עליי ברשת בכל מקום אפשרית, ואמרו שאני טיפשה ומטומטמת. ובגלל זה פשוט לא נגעתי במוצר הזה במשך כל כך הרבה זמן, כי היה לי כזה אנטי לגבי המוצר בגלל זה, אבל לאחרונה פשוט עברתי את זה כאן ואמרתי זהו, אני רוצה לנסות להשתמש בזה שוב. אני יודעת שאני לא מתה עליו, אבל זה בסדר, יש לי את המוצר אז למה שאני לא אשתמש בו. בעיניי הוא קצת אגרסיבי מדי, הוא כאילו נצנצים יותר מדי על הפנים, אני ממש לא אוהבת איך שהוא גרוס ואיך שהוא עשוי, אבל אנחנו נשתמש בו. הנה אתם רואים, זה הרס לי את הלוק, אני לא אוהבת אותו, הוא לא טוב, הוא פשוט לא טוב, הוא לא מעודן, הוא כאילו, בעיניי הוא כזה, הוא נורא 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 חזק ויש בנות שמתות על זה, אבל אני לא. אז אני משתמשת בג'ל של אנסטסיה, זה בגוון טופ. נרים פה קצת את הגבות. לשפתיים אני הולכת להשתמש בליפסטיק הזה של Makeup Revolution. שיתוף פעולה, באמת אמרתם לי, זה באמת שיתוף פעולה עם מישהי בשם סופי מאנגליה, אם אני לא טועה. זה קטע, אבל תראו. כשאני שזופה, הרבה פחות רואים את הגוון, וואו, הגוון הרבה יותר יפה לי כשאני לא שזופה. איזה קטע. בגלל שהתחילו לי כאן ממש קרחות של, אתם רואים כמה? הקרקפת שלי לבנה וכמה אני שזופה, זה מצחיק. בגלל שהתחילו לי באמת קרחות מטורפות של אחרי לידה, אז התחלתי לשים את השיער שלי בשביל באמצע, נראה לי אמרתי את זה כבר בסרטון, אמרתי את זה בלייב, אז התחלתי לשים את השיער באמצע וזה מבליט עוד יותר את זה שאני ממש צריכה לעשות גוונים, אבל whatever. אז זה הלוק, שוב תנסו לדמיין אותי הרבה יותר כהה עם עיניים בצבע חום, תקשיבו, הלוק הזה יהיה לכם מושלם. כמו שאתם רואים, בלי קשר, גם עם זה שעדיין אני בלונדינית והעיניים שלי לא בדיוק חומות היום. זה מצחיק, שמתי בגוון חום, וזה פשוט לא נראה חום. תראו מקרוב. זה נראה ירוק. איזה קטע, שמים חום מעל כחול וזה נראה ירוק. זה המדריך שלי, אני מאוד מקווה שנהניתם ממנו, שלמדתם משהו, שאולי קיבלתם עוד רעיונות לאיך להשתמש בפלטה, כי אני יודעת ש...
כל המדריכים שראיתם עד עכשיו ברשת של כולם זה עם הטורקיז ועם הכתום ועם הסגול, ואם רציתם משהו שהוא פשוט הרבה יותר לביש, אז הנה! תגידו לי בתגובות מה דעתכם על הלוק, ואם יש לכם עוד בקשות אני אשמח לשמוע, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys!